הייתי בחדרה, 30 ימים לדודו גיאט, ספונטני, צלם מוכר אצלנו שנפטר מהקורונה, בגיל 50, ללא שום מחלות רקע. שיצאתי משם אחרי דרשה של 20 דקות, דיברתי גם על אהבת השם האמיתית, ודיברתי חלק לפני על מה ההבדל בין אהבה של הורים לילדים לילדים להורים. ביקשו ממני רגע להיכנס עוד פעם. האישה של דודו, האימא של הילדים שנשארו יתומים מאבא, אמרה, אני רוצה להגיד לך שגם אני, אם הייתי אלוקים, הייתי כותפת את דודו. זה גרם לי כמעט לבכות. אמרתי לה, אני רוצה להגיד לך משהו. פעם אמר לי מוסלמי, אבו מוך, שהוא מירקנים גדולים אצלנו באזור. היינו חברים מאוד טובים, המשפט ככה. אני חבר טוב של הרבה ירקנים אצלנו, חדרה, פרדס חנה, נתניה. אמר לי, אני חייב להגיד לך משהו, הייתי חילוני. הוא אמר, אני רוצה שתזכור, ואל תבכה. איבדתי חבר. בצעירותי, היה לי חבר ששחק כדורגל, משה יחיאלוב. ביום שישי, אחרי המשחק, איך ששריקת סיום, כולם רצו לחדר הלבשה, הוא התמוטט, קיבל דום לב, ילד צעיר בגיל 22. ובכיתי, קשה היה לי, גדלתי איתו, היה בן בית שלי, שבוע לפני זה היה אצלי בתוך הבית. והוא אמר לי, אני רוצה להגיד לך משהו, רונן, אל תבכה. אמרתי לו, איך כזה, לטוב, רק התחיל ככה, אתה יודע. אמר לי, רונן, אני ארקן, ואצלנו המוסלמים תמיד אמרו שאצל היהוד, אצל היהודים, יש מושג אחד, שאלוקים הוא גנן. יש מדרש כזה, לא ניכנס אליו, זה לא השיעור שלנו. אמרתי לו, מה זאת אומרת? הייתי רחוק. אמר לי, אללה הוא הכי רחמן. אמרתי לו, בסדר, אני יודע, אני... הוא אומר, והוא הגנן הכי טוב בעולם. יעני, אנחנו ירקנים, לא גרם מאלוקים. אמרתי לו, איך זה קשור, אבו מוך? אולי אני אסביר לך איך זה קשור. הוא אמר לי, תדע לך, שאני בתור ירקן בוחר פירות לבית, או בתור אחד שאני גנן הולך לקטוף פירות לבית, אני לא כותף רקוב. רקוב אני משאיר. דברים טובים אני מוכר. איכותיים, אני לוקח עליהם סכום. אבל הכי מתוקים ויפים אני לוקח לעצמי. ככה הקדוש ברוך הוא שלכם. ככה האלוהים שלנו. הוא לוקח את הכי טובים. אתה יודע, זה היה מוסר בשבילי לכל החיים.